הרגיש לי טיפה ברמת התזמון, שזה לא, אוקיי, שזה לא הולך כמו שצריך, אבל עדיין, המעבר שם של אסייג מצד חזק. ביכולות הפוסט-אפ של גולדנברג, על גרשון, עושה שתי נקודות וגם ילך לקו פעם נוספת. אז אם לא מסרו לארלינגטון שם. עושה לעבור, אבל לא מצליח. ארלינגטון, על בינגם. גולדנברג עם הזריקה הזו מרחוק. אז לוקאס גולדנברג עם 8 נקודות מהספסל. פתאום רצף. עושה חיפושים ומיד נעשה. ורואי פרל אוהב את זה, במקום בעמדה הרגילה של ה-2-3, עובדים קצת 1-1-1-3, וממש פוגעים ביכולת להניע כדור. תראה את לוקאס גולדנברג, הוא בדו ספרתי. עובר שם את בינגה, מוציא את זה לפינה, עוד מסירה לארלינגטון, חוזר לגולדנברג, איזה כדורסל של הפעולה. יש גם עבירה, שוב סל ועבירה של גולדנברג. אגב, קיבל שם מכה בראש. אבל זה המהלך שמייצר את המסירה, שמובילה למסירה, שמובילה למסירה, והפועל חיפה, הגנתית, פשוט לא קיימת, וקרדיט גדול לדברים שהפועל הפעולה עושה בהתקפה. עם הריבאונד התשיעי שלו, עם 16 נקודות ו7 אסיסטים, והנה עוד 2 של ארלינגטון, עוד פסק זמן של ברק פלג. לא מספיק. לא מספיק כדורים, ראיתי עכשיו על התסכול. גולדנברג, גם שלשה יש לו במשחק הזה. אז חולון צריכה מקור לנקודות. לחץ יפה, דאבל אפ, ושלטון עם הלאפ. זה לא מתאים, לרכז ברמה הזו. מה היה בסיבוב הראשון? 5 הפרש, נכון? נכון. 85-80. אני כבר מדבר איתך על... אתה מסתכל כבר על הפרשים. על הפרשים, כן. לך תדע, עם הפועל... מעניינת אותי התגובה של רואי פרל, העניין הזה. כי ראינו את ארלינגטון יורד להגנה, מאוד מתוסכל, מסמן עם הידיים, מסמן עם הרגיים. אפרופו שיחות מהסוכן ביום של המשחק. לא הייתה באמת סיבה לניסיון הטבעה הזה עכשיו של שלטון. עושה לקלוע בעצמו, אבל לא מצליח. אביב לו, שחזר לשחק אחרי הדרוד, פציעה בכתף. גולדנברג מקבל מווייס, מגיע כטריילר. בכלל הילד גם. גולדנברג, עם הפוסט-אפ, יופי של סיבוב על מלמד, מסיים בשמאל. וכל הוא ממשיך לשלוט ברמת גן, תראו את הטעות גוף האלה, אבל עכשיו לוטטי קורא את המסירה שלו, גם לא היה שם אף אחד. וכל הוא קצת התבלבל, לוטטי עם מסירה יפהפיה לאביבי שמחתיא לאב גולדנברג מתקן אותו. חלק פנימה. אין באמצע אצלו שלטון. גולדנברג עם חדירה וצעד וחצי.